שלום לכולם, וברוכים הבאים להרצאות של השבוע התשיעי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק, חלק א'. השבוע אנחנו נלמד על מכונת מצבים סופיים, או finite state machine. לפעמים גם אומרים את זה מכונת מצבים סופית. זה אותו דבר. מה ההבדל בין מכונת מצבים סופית לבין מעגל צירופי? עכשיו, מעגל צירופי או מערכת צירופית זה מה שראינו עד עכשיו בקורס. יש לנו כניסה או סט של כניסות בינאריות, זאת אומרת סיביות. יש לנו מעגל צירופי שזאת פונקציה בוליאנית, שערים לוגיים, מודולים כמו מולטיפלקסר, פול אדר, דברים כאלה. ואנחנו מקבלים איזושהי תוצאה שהיא הפעולה של אותו מעגל צירופי. מהצד השני יש מערכת שנקראת מערכת סדרתית או מעגל סדרתי. מעגל סדרתי זה מעגל שיכול לזכור מצב. בסדר? יש לו חלק שהוא זהה לחלק של מעגל צירופי רגיל, אבל בנוסף יש לו איבר זיכרון שמתעדכן תוך כדי פעולת המעגל ויכול לשלוט גם על מצבי הזיכרון בזמן הבא וגם על המוצא. עכשיו, יש מעגלים סדרתיים עם מספר מצבים סופי. כן? המצב הבא של הזיכרון יכול להיות רק משהו ספציפי סופי. המעגלים האלה נקראים מכונות מצב סופיות, ואיתם אנחנו נעבוד, ועליהן אנחנו נלמד היום. בכלליות יש גם מכונות מצב אינסופיות, כן? זאת אומרת שיש אינסוף אפשרויות לעדכן מצבים, וזה הרבה יותר מסובך. לדוגמה, המעבדים של המחשבים שלנו, אפשר להגדיר אותם בתור מערכת מצבים אינסופית. אנחנו כרגע נתמקד רק במערכות סופיות, כרגע זה מספיק לנו. ההבדל ביניהם הוא ביכולת של המעגל. מעגל צירופי לא יכול לזכור שום דבר. דוגמה למעגל צירופי של פתיחת מנעול היא המנעול הוורוד שיש לנו כאן. אני צריך לכוון 3 ספרות, לא משנה מה אני מכוון קודם ומה אחרי. ברגע ששלושת הספרות מקוונות בצורה נכונה, כן, ששלושת המעגלים האלה, גלגלי שיניים, מקוונים בצורה נכונה, שתוכננה מראש, המנעול נפתח. מעגל סדרתי יכול לעשות יותר מזה. כאן יש משמעות למה מגיע קודם. כן, המנעול הזה פה בשחור זה כמו מנעול של כספת. צריכים לסובב אותו לכיוון אחד, ואז לכיוון האחר, זה שונה. אוקיי, בואו נראה דוגמה למימוש המנעול הזה בצורת מעגל צירופי. נתון שקוד הפתיחה שלו הוא 803, כשהמנעול נעול הוא מוציא 0, וכשהוא פתוח הוא מוציא 1. יש המון דרכים לעשות את זה, בואו נראה איך עושים את זה עם מולטיפלקסרים. סתם בחרתי מולטיפלקסרים, יש הרבה שיטות אחרות. מערכת צירופית עבור מנעול של קומבינציה רגיל, כשהספרות 803 זה הפתרון שלו. אז אני ציירתי פה מנעול עם 803. עכשיו, המוצא 1 מסמן שהמנעול פתוח, ומוצא 0 מסמן שהמנעול סגור. כמו שאמרנו, יש המון דרכים ואפשרויות למימוש על ידי מעגל צירופי חסר זיכרון. לדוגמה, אנחנו נשתמש ב3 מוקסים של 16 על 1 ושאר end 1 עם fan in של 3. אז אני מתחיל בלצייר את המולטיפלקסרים, את המוקסים. כל מוקס יש 4 כניסות כתובת, S1 עד S4, S1 הוא LSB, ו16 כניסות I, מ-I0 עד I15. עכשיו הרעיון הוא שלכל אחד מהמולטיפלקסרים האלה, ל-FA, FB ו-FC, זה המוצאים של המולטיפלקסרים האלו, אני מכניס 1 באחת הכניסות ו-0 בכל השאר, שהאחד הזה נמצא במיקום המתאים במנעול. במולטיפלקסר הכי שמאלי לדוגמה, אני מכניס בכניסה I8 את 1, ואז רק כש-8 נפתח, שהכתובת היא 8, המולטיפלקסר יוצא 1. אני עושה end של שלושת המוצאים של המולטיפלקסרים. אוקיי, ראינו איך מממשים את המעגל הזה, זה די פשוט. עכשיו בואו נראה מה צריך לעשות כדי לממש את המעגל הסדרתי, את המנעול השחור כאן.
אז בואו נראה דוגמה. כמו מקודם, סדרת הפתיחה של המנעול היא 803, אבל הפעם צריכים לסובב את המנעול קודם על 8, אחר כך על 0 ואחר כך על 3. אם אנחנו מסובבים אותו בסדר הזה, המנעול נפתח, וכל מצב אחר המנעול לא נפתח. עכשיו, נכון שבמציאות יש משמעות אם מסובבים קודם ימינה, אחר כך שמאלה, קודם ימינה, אנחנו כרגע נזניח את זה. נניח רק שצריך לסובב את זה, הכיוון לא משנה, בשביל לחסוך לנו כרגע בדוגמה. אז שלב ראשון, בואו נראה מהם המצבים האפשריים של המערכת הזאת, של המנעול. תמיד יהיה לנו איזשהו מצב שממנו אנחנו מתחילים, נקרא לו A. עכשיו, יהיה מצב נוסף, B, שזה מצב שהכנסנו את המספר 8. כן, נניח שהכניסה היא X, כמו בדרך כלל הכניסות שלנו. נצטרך עוד מצב, מצב C, שהמצב C הוא מצב שהוכנס המספר 0, לאחר שקודם היה 8. בסדר? זאת אומרת, A זה המצב ההתחלתי שלנו. אם מישהו מסובב את המנעול ומכניס את הספרה 8, אנחנו עוברים למצב B, ואז אם מישהו, אחרי שהכניסו 8 ואנחנו במצב B, מישהו מסובב את המנעול ומכניס את הספרה 0, אנחנו עוברים למצב C. בסדר? אלה שלושת המצבים, נראה איך בעזרתם אפשר לארגן את כל הפעולה של המנעול הזה בצורה סגורה. עכשיו, כאמור, אנחנו גם צריכים להגדיר את היציאה, שנתון היה לנו Z, שהיא שווה ל-0 עם המנעול נעול, או 1 עם המנעול פתוח. בשביל לתאר את אופן הפעולה של המערכת הזאת, אנחנו צריכים לצייר מה שנקרא state diagram, דיאגרמת מצבים. דיאגרמת מצבים נראית ככה. בתוך העיגול אנחנו מסמנים את המצבים שלנו, כל עיגול זה מצב אחד, אז במקרה הזה יש לנו 3 מצבים, A, B ו-C. מכל מצב אנחנו מוציאים קשתות, ועל כל קשת אנחנו מסמנים מה הערך של הכניסה ומה הערך של המוצא במעבר על הקשת הזאת. למה אני מתכוון? בואו נראה איך המערכת הזאת מתארת את המנעול. אנחנו תמיד מתחילים מ-A. כן, A נתון בתור המצב ההתחלתי. כן, התחלתי מ-A, זה העיגול הזה פה עם החץ. לא מציירים בדרך כלל את העיגול הזה עם החץ, פשוט נתון שמתחילים מ-A, אז אני מתחיל מכאן. עכשיו, אם מישהו מסובב את המנעול ומכניס איזשהו מספר, כן, כשאני נמצא ב-A אני מחכה שמישהו יתחיל לשחק עם המנעול ולהכניס מספרים. אז אם מישהו מכניס מספר, והמספר הזה הוא לא 8, כן, X לא שווה ל-8, אז אני מוציא 0 כמנעול נעול ואני חוזר לאותו מצב. לא משתנה שום דבר, אני בהתחלה. אבל אם מישהו הכניס את המספר 8, X שווה ל-8, אז וואלה, אני מתקדם למצב B, כי הספרה הראשונה נכונה. סבבה, אני עובר למצב B, כן, זה המצב שהגדרנו כמצב שהוכנס המספר 8, X שווה ל-8, המנעול עדיין נעול, כן, Z שווה ל-0, אבל אני עכשיו במצב B. מה יקרה עכשיו? אם עכשיו מישהו יכניס ספרה שהיא שונה מ-0, זה המספר הבא שצריכים להכניס, כן, בשביל לפתוח את המנעול, אני מזכיר, צריכים 803, אם מישהו יכניס 8, אני נמצא ב-B, ועכשיו מישהו מכניס ספרה שהיא לא 0, הוא הרס את הסיקוונס של המנעול, את הסדר, אנחנו חוזרים חזרה ל-A, אם X לא שווה ל-0 חוזרים ל-A, והמנעול עדיין נעול, Z שווה ל-0. ואנחנו נמצאים עוד פעם בהתחלה, ואם הוא רוצה לפתוח את המנעול, הוא צריך מחדש להכניס 8 ואז 0 ואז 3. אבל אם מישהו כבר הכניס 8, אני נמצא ב-B, ועכשיו הוא מכניס את הספרה הבאה בתור, שהיא 0, והיא נכונה. כן? כי 0 זה נכון, הוא מכניס את הספרה הנכונה הבאה בתור. אני עובר למצב C, בדיוק כמו שהגדרנו כאן, C, הוכנס המספר 0, לאחר שהוכנס 8. בסדר? אז אני עובר מ-B ל-C, זה קורה כאשר X שווה ל-0, מישהו הכניס 0, ואני עדיין מוציא 0 כי המנעול עדיין נעול. עכשיו אני נמצא ב-C. וב-C יש לי שתי אפשרויות. אם מישהו מכניס כל מספר שהוא לא 3, אז שוב, הוא הרס את הרצף, לא הכניס את המספר הנכון, והמנעול נשאר נעול, ואנחנו חוזרים להתחלה, כי הוא הרס את הרצף. אז אם X שונה מ-3, המנעול נעול, Z שווה ל-0, ואנחנו חוזרים חזרה ל-A. הוא יכול לעשות מחדש, אם הוא הצליח עכשיו להכניס 803, אז סבבה, נתקדם, נמשיך להתקדם. אבל אם בסוף הוא לא מכניס 3, הוא הכניס 802 נניח, אז
אנחנו חוזרים להתחלה והמנעול נשאר נעול. אבל אם מישהו הכניס כבר 8 ואז הכניס 0, ובסוף הוא מכניס את ה-3, שזאת הספרה האחרונה הנכונה, לפי הסדר, כן? אז אנחנו עדיין נחזור להתחלה, כי סיימנו את התהליך, אבל ש-x שווה 3, z שווה 1. המנעול נפתח. אנחנו פותחים את המנעול וחוזרים להתחלה. בסדר? למה אנחנו חוזרים להתחלה? כי מישהו עכשיו יכול לנסות לפתוח את המנעול עוד פעם. כן, זה בסדר. או לנעול. אין לנו פה הגדרה מה קורה כשהמנעול נפתח. אם אין לנו הגדרה, אז אנחנו פשוט בדרך כלל מתחילים הכל מחדש. זאת מכונת מצבים סופיים, או מכונת מצבים סופית, מאוד בסיסית, וזה מה שאנחנו נלמד לעשות השבוע. בחלק א', שזה ההרצאה הנוכחית, אנחנו נלמד לנתח מעגל כזה, זאת אומרת, כשנתון לנו איזשהו מעגל בוליאני, כן, עם רכיבים, אנחנו נלמד להגיע ממנו מה הוא עושה, כן, להבין מה הוא עושה, בעצם לייצג את המצבים שלו. ובחלק ב' אנחנו נראה איך אני יכול ממש לקחת רעיון כמו שעשינו כאן ולפתח מעגל מאפס וממש אחרי זה להפוך אותו לשערים לוגיים ולרכיבים. אז בואו נתחיל. קודם כל נתחיל בהגדרות היבשות, זה קצת יבש אבל אנחנו צריכים את ההגדרות האלה, זה ילווה אותנו מעכשיו עד סוף הקורס. או לפחות עד הרצאה 10 או 11. אז הגדרת מכונות מצבים סופיות או מכונת מצבים סופית. נתונה קבוצה סופית של מצבים S, S1, 2 עד SK, ואנחנו תמיד נגדיר מצב אחד שהוא התחלתי. אם לא נתון מצב התחלתי, או אם אנחנו צריכים להמציא מצבים, נבחר אחד שאנחנו נניח שהוא התחלתי, בדרך כלל זה יהיה ברור, כן? כמו פה אנחנו מניחים שהמנעול הוא ככה שאף אחד לא הכניס שום דבר. בדרך כלל מאוד קל לראות מה מצב התחלתי, אם זה לא קל אז זה יהיה נתון. עכשיו נשים לב שכדי לייצג את כל המצבים, אנחנו צריכים לוג בבסיס 2 של K, משתנים בינאריים, מעוגל למעלה, כן? K זה מספר המצבים, למה הכוונה? אם נגיד יש לי 4 מצבים שונים, אני אצטרך לוג בבסיס 2 של 4, זה 2, אני אצטרך 2 סיביות. שזה הגיוני, נכון? כי מצב אחד יהיה 0-0, מצב אחד 0-1, מצב אחד 1-0, ומצב האחרון, הרביעי, יהיה 1-1. אנחנו נראה דוגמאות ואז נראה בדיוק איך זה מסתדר. עכשיו, מספר המשתנים הבינאריים שמייצגים מצבים הוא מספר הדלגלגים שאני אצטרך. זוכרים שאמרנו שדלגלג זה רכיב זיכרון, שיכול לשמור סיבית אחת או ביט אחד, אז הנה זה מגיע. אם לדוגמה יש לי מעגל עם 8 מצבים, של 8 מצבים, אז לוג בבסיס 2 של 8 זה 3, אני אצטרך 3 סיביות, ובשביל 3 סיביות אני אצטרך 3 דגלגים. ועם 3 דגלגים אני אוכל להכין מערכת עם 8 מצבים. בסדר? נראה איך עושים את זה. בואו נמשיך עם ההגדרות. נתונה קבוצה סופית של J כניסות בינאריות, כן, x1 עד xj, אלה הכניסות שלי. ונתונה קבוצה סופית של m יציאות בינאריות. זה ה-z שלי, z1, 2 עד zm. עכשיו, קיימת פונקציה בוליאנית המגדירה לכל צירוף של הכניסות x בשל המצב הנוכחי si, מהו המצב הבא. זוכרים שבדגלגים ראינו q של t ו-q של t ועוד 1, אז q של t זה המצב הנוכחי ו-q של t ועוד 1 זה המצב הבא. לפונקציה הזאת שמגדירה בעזרת הצירוף של הכניסות x בשל המצב הנוכחי, מהו המצב הבא, קוראים פונקציית המעבר. בסדר? ככה קוראים. לפונקציית המעבר מגדירה מהם המצבים הבאים. וקיימת פונקציה נוספת, בוליאנית גם כן, שהיא מגדירה לכל צירוף של הכניסות x ושל המצב הנוכחי si, מהו המוצא, או מוצאים עם z זה יותר מסיבית אחת, של המערכת. לפונקציה הזאת קוראים פונקציית המוצא, לפעמים גם פונקציית היציאה, כן, מוצא ויציאה זה אותו דבר. שתי הפונקציות האלה הן הפונקציות החשובות כשאנחנו באים גם לנתח וגם לתכנן מעגלים מסוג מכונת מצבים סופית.
זה האיור בגדול, כבר ראינו אותו, אבל עכשיו ממש נחלק את זה ל-memory devices, ראינו אותו בשקפים הראשונים באילוסטרציה. יש לנו את הכניסות, X'ים, יש לנו את המוצאים, Z'ים, יש לנו איזשהו מעגל צירופי. בשונה ממעגל צירופי רגיל שאנחנו מכירים, ששם היה לנו רק את החלק העליון, כאן יש לנו בנוסף כניסות שדרך המעגל הצירופי נכנסות לדלגלגים, והדלגלגים מחוברים גם למעגל הצירופי בשביל לתת את המצבים. וכמו שאמרנו, כל פליפ פלופ, כל דלגלג שומר סיבית אחת, או ביט אחד, בסדר? עכשיו, לפעמים נשתמש במושגים PS, שזה present state, זה המצב הנוכחי, ו-NS, שזה next state, זה המצב הבא. נקודה, איזשהו ניואנס, שלא כל כך חשוב לקורס שלנו, אבל רק נגיד אותו בשביל השלמות של ההגדרות. יש שני סוגים של FSM, FSM זה Finite State Machine, זה בקיצור של מכונת מצבים סופית. יש שני סוגים, יש יש סוג מילי וסוג מור. מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם הוא כזה, מכונת מילי היא מכונה, כמו שראינו באיור הקודם, יש לנו כניסות, יש לנו מוצאים, מעגל צירופי, ויש לנו את החלק במעגל הצירופי ששולט על הפליפ פלופים שלנו. לעומת זאת, במכונת מור, הכניסות עצמן לא מחוברות ישירות למוצא, אלא הכניסות עצמן רק קובעות לנו מה היו המצבים הבאים. ורק המצבים, כן, רק מה שיש בתוך הפליפ פלופ, זה מחובר עם כל מיני שערים לוגיים או איזושהי לוגיקה למוצאים שלנו. עכשיו זה הבדל מאוד מאוד קטן, והתכנון הוא זהה לחלוטין, השימוש זהה לחלוטין, בגלל זה אנחנו לא נכנסים, אפשר לעבור ולהמיר מכונה אחת לשנייה, אבל באמת חבל, כי זה בדיוק אותו דבר, ואנחנו לא נשים לב לניואנס הקטן הזה. פשוט, אני אומר את זה שתדעו, כי יש לכל מכונה יתרונות וחסרונות, בדרך כלל במעגלים מאוד מאוד מורכבים משתמשים במכונת מור, בגלל שמכונת מור יש לה איזשהו יתרון, שאם הכניסות שלנו לפעמים משתגעות, אז אנחנו לא משגעים את המוצאים. כן, אם לדוגמה יש לי איזשהו מתג אנלוגי שאם מישהו לוחץ עליו, זה יכול, בגלל שהמתכת שם זזה, יכול לעשות כל מיני ויברציות כאלה, קוראים לזה רטט מגעים. נכון שאנחנו, כשדיברנו על השעון, אז ראינו שבדרך כלל השעונים מסדרים את זה, אבל לפעמים גם זה לא מושלם, בייחוד שיש המון כניסות מכל מיני מקורות, ואז עדיף לפעמים לוותר על במרכאות תענוג הזה שהכניסה מחוברת ישירות למוצא, אלא משתמשים בדלגלגים בשביל לסדר את זה. שימו לב שגם המעגל הקומבינטורי הזה בדרך כלל לא יהיה תמיד עם עוד שעון, לפעמים המעגל הזה הוא אסינכרוני, ואז באמת יש לנו בעיה אם פה הכניסות משתגעות. אבל שוב, זה ניואנס, אנחנו מבחינתנו לא ניכנס עם זה מילי או מור, זה מבחינתנו די אותו דבר. כן, אבל תדעו את שניהם, בסדר. אז ככה, זה המתכון בשביל מכונת מצבים סופית. גם בשביל לתכנן מכונה וגם בשביל לנתח מכונה. העתקתי את זה לעברית שיהיה לנו נוח, ואנחנו נעבוד לפי המתכון בעברית. זה המתכון. אז אנחנו מתחילים ככה. אנחנו תמיד נתחיל מאיזשהו תיאור מילולי. אגב, כשאני אומר נתחיל, יש את שני הצדדים, כן? זה ניתוח צד אחד ותכנון צד שני, אבל בואו שנייה נעבור על כל המצבים. ואז נראה מה ההבדלים. אנחנו תמיד מתחילים מתיאור מילולי כלשהו של המעגל. כמו שעכשיו קיבלנו עם המנעול. יש מנעול, צריך קודם 8, אחרי זה 0, אחרי זה 3, הוא נפתח, 0, 1, כל זה. מהתיאור מילולי אנחנו מייצרים את דיאגרמת המצבים או את טבלת המצבים. במקרה של המנעול עשינו את הדיאגרמה של המצבים, בסדר? אבל אפשר גם לעשות את זה בטבלה, לפעמים עושים את שניהם, לפי מה שנוח, נראה בהמשך. עכשיו יש פה שלב שהוא באפור, הוא שלב אופציונלי, לא חייבים לעשות אותו בשביל שהמעגל יעבוד, אבל לפעמים כדאי לעשות אותו כי הוא מוריד את כמות המצבים ואז מוריד את כמות הדלגלגים שצריך, שזה צמצום המצבים. לפעמים יש מצבים שלא באמת צריך אותם. זה מאוד מאוד דומה לאלגברה בוליאנית בהרצאה 3, כשהתחלנו לראות מה זה אלגברה בוליאנית יותר לעומק, וראינו כשיש לנו ביטוי בוליאני, הביטוי יעבוד,
אבל הרבה פעמים כדאי קודם כל לצמצם אותו, כמו במפת קרנו או באלגוריתם QM לדוגמה, או סתם לשחק עם זהויות של אלגברה בוליאנית, כי זה עוזר להשתמש בפחות רכיבים כשאני בא לממש את המעגל. אז אותו אופן בדיוק, על הצמצום נדבר בשבוע הבא. כרגע, היום אנחנו לא מתייחסים לזה, זה מואפר. אז ככה, אנחנו הולכים טור מילולי, ממנו עוברים לדיאגרמת מצבים, או טבלת מצבים, מצמצמים מצבים אם צריך או אם רוצים, ואז אנחנו מגיעים לשלב של טבלת הקצאת המצבים וטבלת המעבר. עכשיו, טבלת הקצאת המצבים זה טבלה שממירה כל מצב לסט של הסיביות הבינאריות, וטבלת המעבר היא הטבלה שהיא הטבלה החשובה, היא טבלת האמת של המוצא, כן, ממנה אנחנו יכולים לראות מה המוצא שלנו יהיה, ומה הם יהיו המצבים הבאים. בסדר? הטבלה הזאת מגדירה לנו איך המצבים הבאים השתנו, ומה הוא המוצא. מהטבלאות האלה אנחנו מגיעים לפונקציות המעבר ולפונקציות המוצא. דיברנו על זה כבר, נכון? כשראינו את ההגדרות לפני כמה שקפים. פונקציית המעבר מגדירה לנו ממש איך מהסטטוס הנוכחי של הכניסות והמצבים הנוכחיים אנחנו נגיע למצבים הבאים, ופונקציית המוצא מגדירה לנו מה היה המוצא בהינתן הכניסות הנוכחיות והמצבים הנוכחיים. משתי הפונקציות האלה מגיעים למשוואות הערעור של הדגלגים, כן? שכבר דיברנו על משוואות הערעור של הדגלגים, דיברנו על טבלאות הערעור, זה די אותו דבר, אפשר גם לפעמים להשתמש בטבלת ערעור, ובעזרת הדברים הללו אנחנו יכולים לצייר את המעגל. ולצייר את המעגל אומר, וואלה, זהו, תכננתי אותו, עכשיו אני יכול לתת את זה לאיזשהו הנדסאי או מהנדס שילחים אותו ויתחיל למכור, אם מישהו ביקש ממני לתכנן מעגלים. אפשר גם לעשות את אותו דבר הפוך. כן, מה שעכשיו עלינו מלמעלה למטה זה התכנון, אבל לפעמים גם אנחנו נצטרך לעשות ניתוח מעגל. שנותן לנו איזשהו ציור של מעגל, ואז אנחנו עושים את אותם השלבים הפוך. מהציור אנחנו מגלים את משוואות ערעור הדגלגים, מזה את פונקציות המעבר, מזה את הטבלאות, בדרך כלל לא צריך לצמצם כבר, כי אנחנו רק רוצים לנתח מה קורה בשלב הזה, אנחנו לא רוצים לייצר כלום, אז ישר נראה דיאגרמת המצבים ותיאור מילולי. אז בגדול יש לנו את הכיוון של התכנון. התכנון הוא מתחיל, אנחנו מקבלים משהו מאחד משני הדברים בירוק. או את התיאור המילולי או את הדיאגרמה של מצבים, לפעמים מקבלים ישר את הדיאגרמה, ואנחנו צריכים לעבור את כל השלבים עד לציור המעגל. האופציה השנייה של הבעיות שנתקל בהן זה ניתוח של מעגלים. אנחנו מקבלים או את הציור או את משוואות הערעור, בדרך כלל אבל את הציור של המעגל, ואנחנו צריכים לעלות בסדר עד שנגיע או לדיאגרמה של המצבים או לתיאור מילולי של הבעיה. בסדר? זה מסכם את מה שאמרתי. עכשיו, היום אנחנו נתחיל לדבר על ניתוח דווקא, כי ניתוח זה קצת יותר קל. בחלק ב' נדבר על תכנון. וכדי לדבר על הניתוח ולהבין, אני יודע שיש פה המון מושגים, בואו נראה דוגמה מלאה, מסודרת, נגדיר בדיוק מה אנחנו עושים כל שלב, ונראה בדיוק מה זה כל ריבוע פה במתכון הזה, בסדר? ונתחיל, כמו שאמרתי, בניתוח, כי ניתוח הכיוון הזה מציור המעגל עד לתיאור מילולי, הוא קצת יותר קל להבנה. אז אנחנו נתחיל עם הניתוח, נעשה את התכנון בחלק ב'. אז בואו נתחיל. ניתוח, או באנגלית אנליזה, של מכונת מצבים סופית. כתבתי פה את התפריט, תמיד יהיה לנו ברקע, בשביל שנדע איפה אנחנו ומה קורה. אנחנו מתחילים עם ציור המעגל. נתנו לנו ציור של מעגל, יש לנו מעגל עם שני דגלגים, כן, אגב, שימו לב שיש לי פה את העיגול, אז הדגלגים האלה הם Negative Edge Triggered, אבל זה לא משנה לנו. התכנון הוא זהה לחלוטין, אם זה Positive Edged או Negative Edged. זה לא משנה לנו, אפשר להתעלם לחלוטין שזה Negative. אנחנו נראה שאין שום קשר, אנחנו מניחים שיש עוד שעון רק בשביל השינוי של המצבים, אבל לא אכפת לנו איך הוא ממומש. יש לנו שני דגלגים, מוצא אחד, Z,
כניסה אחת x, יש לנו פה הרבה שערים לוגיים, איזושהי לוגיקה. יש לנו את השעון כמובן, זה הדגלגים עצמם הם סינכרונים. בואו נתחיל. השלב הראשון מציור המעגל הוא למצוא את משוואת ערעור הדגלגים. מה זה משוואת ערעור הדגלגים? משוואת ערעור הדגלגים, אנחנו צריכים למצוא את הביטויים עבור כניסות הדגלגים. זאת אומרת, אם אני מוצא מהו D, מהו J ומהו K, מצאתי את משוואת ערעור הדגלגים. זה בדיוק מה שזה אומר. כן? זה כמו טבלת הערעור שראינו בהרצאה 7, סליחה. אז בואו נתחיל. אלה התוצאות, איך הגעתי אליהן? בואו נראה. J, איך אני קודם מתחיל עם J. אז אני הולך אל J ואני רואה מהי כניסת J. יש לי כאן שער end, שרגל אחת שלו היא X, והרגל השנייה שלו, של ה-end הזה, היא Y2. אז J שווה ל-X, Y2. בסדר? עכשיו אני כבר אגיד משהו, הרבה פעמים במקום לכתוב Q של T ו-Q של T ועוד אחד, כותבים Y בתור המוצאים של המצב הנוכחי, Y קטן, כן? במקרה הזה Y1 זה המוצא של המצב הנוכחי של הדגלג JK, Y2 קטן זה המוצא של המצב הנוכחי של הדגלג D, ו-Y גדול, 1 או 2 זה יהיה המצב הבא. פשוט לא לכתוב את כל ה-T, T ועוד אחד וכל אלה. אז נתחיל לעבוד ככה, שיהיה לנו נוח. Y קטן זה המצב הנוכחי, Y גדול זה המצב הבא. בסדר? רק שתדעו מה זה הסימונים Y קטן, Y גדול. כרגע אנחנו מדברים על משוואות הערעור, אנחנו מדברים על מה שכרגע, כן, בזמן הנוכחי, לכן תמיד זה יהיה המצב הנוכחי במשוואות ערעור הדגלגים. נמשיך עם K. אז K, יש פה שער אור, שהוא מחובר ל-X, והרגל השנייה שלו מגיעה Y2 גג, Y קטן 2 גג. אז K שווה ל-X ועוד Y2 גג. ויש לנו את D. D הוא קצת יותר מסורבל, אז בואו נראה. D יש לנו פה שער אור, כן, שמחובר לשני שערי end. אז יש לנו איזשהו סכום של שתי מכפלות. המכפלה הראשונה, השער end הזה, זה Y1 גג, והרגל השנייה שלו היא מגיעה מ-Y2. אז האנד הראשון, המכפלה הראשונה זה Y2 כפול Y1 גג. והרגל השנייה מגיעה גם לשער end, שהשער end הזה, הרגל אחת שלו מגיעה מ-Y2 גג. כן, אז יש לנו כאן את Y2 גג, כפול X מהפך גג. אז X גג כפול Y2 גג. בסדר? אלה שלושת משוואות ערעור הדגלגים. יש לנו 3 משוואות, למרות שיש לנו רק 2 דגלגים, כי יש לנו JK שיש לו 2 כניסות, ו-D שיש לו כניסה אחת ביחד ל3. סיימנו את הריבוע הזה במתכון. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את פונקציית המעבר ואת פונקציית המוצא. אנחנו נמצא אותם, את פונקציית המעבר ופונקציית המוצא, תמיד על ידי טבלאות האפיון או משוואות האפיון של הדגלגים ומשוואות הערעור של הדגלגים שכרגע מצאנו ביחד. כן, אז זוכרים את הטבלה האופיינית של הדגלג או מהמשוואה האופיינית? אז משתמשים בה. זוכרים גם שאמרנו פעם שמשתמשים בטבלאות האפיון בשביל ניתוח וטבלאות הערעור בשביל תכנון, אז בגלל שאנחנו עכשיו מנתחים, אנחנו נשתמש יותר בטבלאות האפיון. זה הכל מתחבר בסוף. תזכורת, JK Latch או JK Flip Flop, כן? זאת המפת קרנות שראינו, ראינו ש-Q של T ועוד אחד שווה ל-JQ גג T ועוד K גג Q של T. בסדר? ראינו את זה בהרצאה 7, רק תזכורת, בסדר? אני מעתיק את זה לשקף שלנו. כן, כמובן D, Q של T ועוד אחד שווה ל-D, גם את זה ראינו. אני מעתיק את שניהם לשקף, כי אנחנו נצטרך את זה. כן? אז הנה, העתקתי את זה לפה. גם את המשוואות של ערעור הדגלגים העתקתי לכאן, שיהיה לנו הכל מסודר. אלו משוואות ערעור הדגלגים שמצאנו בשלב הקודם, שמצאנו כרגע. אנחנו יודעים שעבור דגלג JK, המשוואה האופיינית Q של T ועוד אחד, זה
J של Q גג T ועוד K גג Q של T. אם אני ממיר את זה למוסכמה שכרגע אמרנו, Y קטן ו-Y גדול, כי אנחנו רואים שזה שוייך Y1 משוייך לדגלג הזה, אז זה אומר ש-Y גדול 1 שווה ל-J כפול Y קטן 1 גג, ועוד K גג כפול Y קטן 1. בסדר? אני העתקתי פשוט במקום Q במקום Q של T ו-Q של T ועוד 1, Y גדול ו-Y קטן. זה גם לא משנה אם אני כותב את הגג לפני 1 או אחרי 1, אני עושה דוגרי די מה שנוח במשוואה, זה אותו דבר, כן? הכוונה היא שכל ה-Y1 הוא גג, לא משנה אם הגג הוא כאן או אם הגג הוא כאן, כמו שזה במשוואה. פשוט ככה זה צורה של משוואה וככה זה סתם בטקסט. בסדר? זה ה-JK שלנו, כשאמרתי אותו למוסכמה Y גדול Y קטן, ובמקרה של D זה יותר פשוט, פשוט Y גדול 2 שווה ל-D. בסדר? כי Q T ועוד 1 שווה ל-D, ו-Y2 מוגדר פה בתור המוצא של D. עכשיו, בעזרת המשוואות האופייניות האלה של הדגלגים שלי, אני יכול בקלות למצוא גם את המצבים הבאים וגם את המוצא, נכון? איך? אז בואו נראה. אני יודע מה המצב הבא Y1 יהיה. Y1 הוא J, כן? Y קטן 1 גג, ועוד K גג כפול Y1. אבל אני יודע מה זה J ומה זה K, מצאנו את זה כרגע, זה אלו משוואות העירוב של הדגלגים. J זה X Y2 קטן, ו-K זה X ועוד Y2 גג קטן. אז אם אני לוקח את J וה-K האלה, ופשוט מכניס אותם לתוך המשוואה הזאת, J ו-K כאן, אני מקבל את Y1. ש-Y1 זה X Y2 Y1 גג, ועוד X גג Y1 Y2. אז פשוט לקחת את J ו-K שמצאנו כרגע, בשלב משוואת עירוב הדגלגים, ולהכניס אותם לתוך משוואת האפיון, או המשוואה האופיינית של הדגלג הרלוונטי. אותו דבר אפשר לעשות עם Y2, כן? אנחנו יודעים ש-Y2 שווה ל-D, ואנחנו יודעים בדיוק מהו D, אז פשוט צריכים להעתיק את D ל-Y2. Y2 שווה ל-D. יופי, אז מצאנו את Y1 גדול ו-Y2 גדול. מה עם Z? על Z אנחנו צריכים פשוט להסתכל על המעגל, בדיוק כמו שהסתכלנו מקודם על הכניסות של J, K ו-D. אז בואו נסתכל על Z. יש לנו שער end גדול עם 3 רגליים, fin in 3. אז יהיו לנו 3 מכפלות. המכפלה הראשונה זה X, כן? אז יש לי פה, סליחה, 3 מכפלות, 3 איברים במכפלה. האיבר הראשון זה X, אז אני רושם פה X. האיבר השני זה Y1, נכון? הרגל השנייה זה Y1, והרגל השלישית זה Y2 גג. ולכן Z שווה ל-X כפול Y1 כפול Y2 גג. אוקיי. עכשיו, למה אני כתבתי פה גם טבלאות? זאת ההערה הזאת. בחלק ב' שאנחנו ננתח, נראה שלפעמים יותר נוח להסתכל על כל הדברים האלה בתור ממש טבלה, ולכתוב את זה בתור טבלת אמת ולא משוואות. אבל בדרך כלל כשאנחנו עושים את הניתוח, להגיע למשוואות ישר זה הכי פשוט, כמו שאנחנו עושים עכשיו. אפשר גם לעשות את זה כטבלה, נדבר על זה בחלק ב'. נמשיך. אז עכשיו, אחרי שמצאנו את פונקציות המעבר ופונקציות המוצא, כתבתי אותם כאן למעלה, כן? זה הפונקציות שהיו כתובות כאן, המשוואות שהיו כתובות כאן, העברתי אותן למעלה. פונקציית המוצא שלנו היא זאת, העליונה, Z שווה לפונקציה של הכניסה והמצבים הנוכחיים. אם היו לנו כמה מוצאים, אז היינו מקבלים כמה פונקציות מוצא, כן? לכל מוצא יש פונקציית מוצא אחת. ופונקציית המעבר, במקרה הזה יש לנו 2 פונקציות מעבר, כי יש לנו 2 מצבים, y גדול 1, y גדול 2. מצבים הבאים, פונקציית המעבר, אני מזכיר, מגדירה לנו מה יהיה המצב הבא, ה-y הגדול, כפונקציה של הכניסות, במקרה הזה זה x, והמצבים הנוכחיים, שזה ה-y הקטנים. בסדר? אלה הפונקציות שסיימנו ממש עכשיו למצוא. עברנו עכשיו לשלב הבא, מציאת טבלת הקצאת המצבים וטבלת המעבר. שזה הטבלה של המצב הבא, פלוס טבלת האמת של המוצא. אלו שתי הטבלות האלה. אז מה אני עושה? קודם כל אני אומר, אוקיי, בואו נגדיר כרגע בצורה ארביטררית לחלוטין, זה לא משנה מה הסדר,
כן, זה אחרי זה משנים את זה לאותיות, כרגע פשוט כמו טבלת אמת. אני אומר, בואו נגדיר את המצבים הנוכחים, present state, שזה y1, y2, סתם הגדרתי את y1 להיות ה-MSB ו-y2 ה-LSB, שוב, זה לא משנה לחלוטין, רק צריכים להיות קונסיסטנטי באיך שממלאים את הטבלה, עכשיו נמלא אותה ואז נראה. אלה כל המצבים אפשריים, 0, 0, 0, 1, 1, 0 ו-1, 1. נכון, יש לי בסך הכל 4 מצבים אפשריים, בגלל שיש לי y1 ו-y2, יש לי שני ביטים, שני דגלגים, ואז ראינו שיש לנו שני דגלגים, אז 2 לחזקת 2, נקבל 4 מצבים בינאריים. אני רושם מקום, כן, אני משאיר מקום לטבלת המצב הבא, שזה ה-next state, y גדול 1 ו y גדול 2, תמיד נעשה את זה באותו סדר, אם פה בחרתי y קטן 1 y קטן 2, נוודא שכאן יהיה y גדול 1 y גדול 2, וטבלת המעבר שהיא z. בסדר? לפעמים רושמים את זה ביחד עם אלכסון כזה, backslash, אבל זה יותר נוח לדעתי לכתוב את זה במופרד, אבל מה שנוח לכם, זה לא חובה. כל טבלה כזאת שאנחנו נמלא, שאנחנו מפרידים לפי המוצאים, כן? מה קורה אם המוצא הוא 0 ומה קורה אם המוצא, סליחה, לפי הכניסות. מה קורה אם הכניסה היא 0, מה קורה אם הכניסה היא 1. אם יש לנו יותר מכניסה אחת, נגיד יש לנו 2 כניסות, אז נצטרך לעשות פה 4 טורים, כן? כי היה לנו x, נגיד היו 2 כניסות, 0, 0, 0, 1, 1, 0 ו-1, 1. או 1, 1, 1, 0. לפעמים עושים את זה כמו קרנוק, כי זה נוח, אבל נראה את זה בהמשך. יש לנו כרגע כניסה אחת, לכן יש פה 2 עמודות, וגם כאן 2 עמודות, וצריכים למלא את הטבלה הזאת. איך אני ממלא את הטבלה הזאת? מה שאני עושה, אני מסתכל פשוט, זה מאוד קל, על הפונקציות מעבר והמוצא שלי, ובעזרתה אני יכול למלא פה הכל. בואו נראה. נסתכל לדוגמה על המשבצת הזאת. בסדר? אז הספרה הראשונה פה תמיד תגיד לי מה y גדול 1, כן? זה לפי הסדר. זה y גדול 1, העמודה הזאת, והעמודה השנייה זה y גדול 2. אז בואו נסתכל על y גדול 1, כן? כאן. מה קורה ל-y גדול 1, זאת המשוואה שלו, כאשר y קטן 1 ו-y קטן 2 שניהם אפסים, זאת השורה הזאת, וגם x הוא 0. בסדר? אז אני הולך למשוואה של y גדול 1, פשוט מציב x 0, y 1 קטן 0 ו-y 2 קטן 0, הדבר הזה שווה ל-0, כן? כי יש לי פה 0 כפול 0 כפול לא משנה מה, פה גם 0 כפול 0 כפול לא משנה מה, זה תמיד 0. במקרה ש-y קטן 1, y קטן 2 ו-x הם אפסים. ולכן הערך פה הוא 0. אוקיי? מה יהיה y גדול 2 במקרה הזה? y גדול 2 במקרה הזה יהיה לפי המשוואה הזאת. אז בואו נראה. כש-y קטן 1 0 ו-y קטן 2 0 ו-x הוא 0, הביטוי הזה שווה ל-1. נכון? כי x גג הוא 1 ו-y קטן גג 2 הוא 1, כן? כי פה הוא 0. לכן זה אומר שיש לי 1 ועוד משהו, זה 0, בסדר, אבל 1 ועוד 0, זה 0 כי y קטן 2 הוא 0, שווה ל-1. לכן y גדול 2 הוא 1, ואני כותב פה 1. ככה אני ממשיך למלא את כל השורות האלה, בואו נראה סתם לדוגמה את המספר הזה, פה, 1 הזה, איך הגעתי ל-1 הזה. נסתכל, כן, זה העמודה של y1, כן, זה y1, העמודה הזאת, והעמודה הזאת של y2, אז נסתכל על y1. אנחנו בשורה של y קטן 1, y קטן 2 הם 0 ו-1, ו-x הוא 1. אז נציב עבור y גדול 1, עבור פונקציית המעבר הזאת, את הערכים x שווה ל-1, ו-y1 קטן שווה ל-0, y2 קטן שווה ל-1. כשאני מציב את זה כאן, אז אני מקבל x הוא 1, y קטן 2 הוא 1, כן? ו-y קטן 1 גג הוא גם 1, כן? כי y קטן גג 1 הוא 0. ולכן יש לי 1 ועוד משהו, לא משנה מה, 1 סבבה. אז y1 הוא 1, זה בדיוק כמו שכתוב פה, y גדול 1. בסדר?
ככה אני ממלא את טבלת המצב הבא. באותה צורה בדיוק גם אני ממלא את טבלת המעבר הזאת. טבלת המעבר היא, אולי זה קצת מבלבל, אז בואו נקרא לזה טבלת המוצא אולי, כן? כי פונקציית המעבר היא זאת, פונקציית המוצא שלא נתבלבל. בואו נקרא לזה טבלת המוצא, בסדר? טבלת המוצא, למרות שבספרים כתוב טבלת המעבר, לא משנה, זה סתם ניואנס, אל תתייחסו לזה יותר מדי. זה הטבלה של Z, בסדר? אנחנו מסתכלים על Z, בדיוק כמו שעשינו על ה-next state. מה זה Z? יש לנו את המשוואה מול העיניים, אז זה לא בעיה, נכון? לדוגמה, שימו לב, כל עוד x שווה ל-0, אנחנו יודעים ש-z תמיד יהיה 0. למה? כי יש לנו פה 0 כפול משהו, אז הכל 0. אם x שווה ל-1, אז אנחנו תלויים ב-y1 ו-y2 גג קטנים. אז אני יודע מה הם, כן, לפי השורות האלה. אז מספיק ש-y1 הוא 0, אנחנו נהיה 0, ולכן שתי השורות האלה 0. אם y2 גג הוא 1 ו-y1 הוא 1, כן, זאת אומרת השורה הזאת, רק אז נהיה 1. ובמקרה ששניהם 1ים, אז y2 גג יהיה 0 ואז זה גם 0. כן? אז מיד אפשר לראות ולמלא את טבלת המעבר, או נקרא לזה טבלת המוצא אם אתם רוצים לא להתבלבל. יופי, מילאנו את הטבלות האלה, כמעט סיימנו לנתח את המעגל. זה החלק הכי, נקרא לזה מסורבל, בכל הניתוח. עכשיו, הערה קטנה, זוכרים שדיברנו על מור ומילי, אם כאן, כן, לא היה משנה אם x שווה 0 או x1, היינו מקבלים את אותן עמודות של z, זאת אומרת, אם גם כאן היה לי 1, אז היה אפשר להגיד שאנחנו במכונת מור, כי מכונת מור אומר שלא משנה מה המוצאים, סליחה, לא משנה מה הכניסות, זה לא ישפיע על המוצאים שלנו. ואם אנחנו מקבלים את אותו ערך של המוצא, כאשר הכניסה היא או 0 או 1, זה אומר שלא משנה מה הייתה הכניסה. במקרה הזה זה כן משנה, ולכן זה מכונת מילי, אבל שוב, זה סתם הערה בכוכבית, אם מישהו זה מעניין אותו, אנחנו כאמור לא ממש מתייחסים לזה אם זה מור או מילי בצורה כזאת מהותית. יופי, אז בואו נעבור הלאה, אנחנו נקפוץ לדיאגרמת המצבים. רק לפני זה, בשביל דיאגרמת המצבים, אנחנו צריכים לתת שמות למצבים, בדרך כלל נהוג לתת אותיות אנגליות, אפשר לתת כל מה שבא לכם בעברית, בכל סימונים, ריבוע משולש, כמו השלט של הפלייסטיישן, אם אתם רוצים מה שבא לכם, בדרך כלל נהוג פשוט אותיות אנגליות. אז שוב, אין כל כך משמעות לאיזה אות זה מה, מגדירים את זה רנדומלית. בחרתי ש-00 יהיה A, 01B, 10C ו-11D. אז עכשיו אני הולך לטבלה הזאת, טבלת המצב הבא והמצב הנוכחי, והופך את 00, 01, 10 ו-11 ל-A, B, C או D, לפי ההגדרה הזאת, בסדר? זה מה שעשיתי כאן. אוקיי? וזהו, מעכשיו, מהטבלה הזאת, יש לי כאן את כל מה שאני צריך בשביל לצייר את דיאגרמת המצבים שלי. אז בואו נראה את דיאגרמת המצבים, איך אני מצייר את זה מכאן. העתקתי את הטבלה הזאת לכאן שיהיה לי נוח. יש לי 4 מצבים, A, B, C ו-D. לא נותן לנו מצב התחלתי, לכן נגדיר את A בתור המצב ההתחלתי שלי. בסדר. יופי. אז אני מתחיל ב-A כאן. עכשיו, מה קורה? איך אני מצייר את זה? אז בואו נראה. אני עכשיו נמצא ב-A. מה יהיה המצב הבא? המצב הבא זה המצב שאני אעבור אליו מ-A. אם x שווה ל-0, אז אני צריך לעבור ל-b, ואז אני גם אוציא 0, נכון? x ו-z זה משהו x וזה משהו z. ציירתי קודם כל את המקרה ההפוך. מה שציירתי כאן זה, אם אני נמצא במצב a, ו-x שווה ל-1, אז אני נשאר במצב a, כן? וגם z שווה ל-0, אם x שווה ל-1, שזה בדיוק מה שיש כאן, כן? אז שוב פעם, אם אני במצב a, והכניסה שלי 1,
אז אני נשאר במצב A, אז ציירתי חץ לעצמי, ובשורה הזאת, שאני במצב A, אם x שווה ל-1, הכניסה שווה ל-1, המוצא הוא 0. זה מה שציירתי פה על החץ. כניסה, מוצא. עכשיו אני אצייר את החץ השני, כן? החץ הזה. אם אני במצב A ו-x שווה ל-0, כן? x, זה הראשון פה בבקסלש הזה, x שווה ל-0, אז אני עובר למצב B עם החץ, והמוצא הוא 0. ככה אני ממשיך לצייר, כן? אני עובר הלאה בטבלה. אם אני נמצא ב-B, x שווה ל-0, אז אני חוזר ל-B, אני נשאר באותו מצב, ואני מוציא 0. אם x שווה ל-1, אז אני עובר למצב D, כן, לפי מה שיש לי כאן, ואני גם מוציא 0, כי זה מה שיש לי כאן, 0. אני ממשיך, C. אם אני במצב C עכשיו, ואני מקבל 0, אז אני עובר למצב B ומוציא 0. אם אני במצב C ואני מקבל x שווה 1, אז אני עובר למצב A, מצב ההתחלתי שהגדרנו, ואני מוציא 1. פעם היחידה שאני מוציא 1. כן, יש לי כאן 1. ואני גם ממשיך עם D. אם אני במצב D ואני מקבל 0, אז אני עובר ל-C ואני מוציא 0. ואם אני ב-D ואני מקבל 1, אני עובר ל-A ואני גם מוציא 0. אלו המצבים. לפעמים זה מה שיבקשו מאיתנו לצייר, ואם זה מה שיבקשו מאיתנו לצייר, אז כאן מסתיים הפתרון. לפעמים יבקשו מאיתנו תיאור מילולי, ועכשיו בואו נראה את התיאור המילולי, לראות איך מפה אנחנו מנסים לזהות מה הבעיה הזאת פותרת, מה המעגל הזה פותר. עכשיו, עוד פעם הערה במור ומילי, אם היינו במכונת מור, זאת אומרת שהכניסות כאן היו זהות, המוצאים היו זהים לא משנה מה הכניסה, אז היה אפשר במקום לכתוב על הקשתות את ה-x'ים, כן? היינו יכולים, את ה-x'ים, במקום לרשום על הקשתות את ה-z'ים, סליחה, אני יכול לרשום את ה-z'ים בתוך המצבים, כי זה לא משנה אם אתה מקבל 0 או 1. אבל אנחנו תמיד נרשום את זה על הקשתות, כי זה פשוט הכי נוח, גם אם זה יהיה כפול, כי אנחנו שוב לא מפרידים בין מור למילי, אבל אם מישהו ממש רוצה לעשות את זה, אז אפשר לעשות את זה ככה. אוקיי. אז בואו נמשיך עם התיאור המילולי, שזה מה שנשאר לנו. איך אני לוקח מעגל כזה, ואני מנסה למצוא לו איזשהו תיאור מילולי? אז הרעיון הוא שאני צריך להתחיל להכניס למעגל כל מיני קלטים. עכשיו, מחרוזת של קלט זה פשוט סט מסוים של ביטים לפי סדר מסוים. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 1, דברים כאלה. מה הגודל של המחרוזות שאנחנו צריכים להכניס? אז החוק אומר שאנחנו צריכים להכניס לפחות מחרוזות באותו גודל של כמות המצבים. זה המינימום. אם יש לנו 4 מצבים, אני צריך להכניס לפחות מחרוזות של 4 ביטים. אחרת פשוט יכול להיות שאני מפספס משהו כי המעגל עוד לא סיים את הפעולה שלו. בסדר? אם יהיו לי 8 מצבים, אז המחרוזת המינימלית יהיה של 8. עכשיו, נכון שזה מאוד מסובך, סתם ככה לדעת איזה מחרוזות להכניס. אם נגיד 8 מחרוזות יש המון אפשרויות, בדרך כלל ייתנו לנו רמזים. זאת אומרת, אם זה לא יהיה משהו שהוא ברור מאליו מה המעגל עושה, נקבל רמז, כמו תכניסו את המחרוזות הזאת, הזאת, הזאת והזאת, ואז תראו מה קורה. בסדר? אז זה מה שעכשיו קיבלנו. עכשיו קיבלנו, אלו המחרוזות שאנחנו צריכים להכניס. מה קורה כשמכניסים 0, 0, 0, 0, מה קורה כשמכניסים 0, 1, 0, 0, מה קורה כשמכניסים 1, 0, 1, 0, ומה קורה כשמכניסים 1, 0, 1, 1. אז בואו נראה מה קורה. כשאני מכניס 0, 0, 0, 0, בואו נראה מה קורה. אני נמצא פה על 0, ואני מקבל, המצב ההתחלתי, סליחה, ואני מקבל 0. אם אני מקבל 0, אני עובר ל-B ומוציא 0. כן? אז רשמתי פה 0. במצב B, אם אני מקבל 0, אני חוזר ל-B ומוציא 0. חוזר ל-B מוציא 0, חוזר ל-B מוציא 0, אני עושה את כל הלולה הזאת עד שנגמרת לי המחרוזת. בסדר. בואו ננסה את הדבר הבא. הדבר הבא, יש לי כאן 0, 0, 1, 0.
בסדר? אנחנו מניחים שאנחנו מכניסים קודם כל צריכים להגיד לנו מאיזה כיוון אנחנו מכניסים את המחרוזת, כשהכל אפסים זה לא משנה, כן? בואו נניח שאנחנו מכניסים את המחרוזת מכאן, בסדר? נגיד שנתון לנו שאנחנו מכניסים קודם כל את השמאלי ביותר ומתקדמים. אז בואו נפתור את המקרה השני. אני מתחיל ב-A, מכניס 0, אז אני עובר ל-B ומוציא 0, כן? ואז עוד פעם מכניס 0, אז אני מסתובב בתוך B, מוציא 0, ועכשיו מוכנס 1. אם מוכנס 1, אז אני עובר ל-D, ואני עדיין מוציא 0, ועכשיו מוכנס לי עוד 0, אז אני עובר ל-C מ-D, ומוציא 0. אז בסוף אני נמצא ב-C, אבל עדיין Z הוא 0, 0, 0, 0. מה קורה עכשיו כשיש לי 0, 1, 0, 1? אז כשיש לי 0, 1, 0, 1, בואו נראה מה קורה. שוב, מתחילים מ-A, מוכנס לי 0, אני עובר ל-B ומוציא 0. עכשיו מוכנס לי 1, כשמוכנס לי 1 אני עובר ל-D ומוציא 0. עכשיו מוכנס לי 0, כשמוכנס לי 0, אז אני עובר ל-C מ-D ומוציא 0, ונכנס לי עכשיו עוד פעם 1, אז אני עובר ל-A ומוציא 1. קיבלנו פעם ראשונה 1 בזה. ועכשיו נראה ברביעית, מה קורה כשמכניסים את המחרוזת 1, 1, 0, 1. כשמכניסים 1, 1, 0, 1, עוד פעם מתחילים A. קיבלנו 1, אני מוציא 0 ונשאר ב-A. עוד פעם 1, מוציא 0 ונשאר ב-A. עכשיו קיבלתי 0, אז אני עובר ל-B. ואני מוציא 0. עכשיו אני מקבל 1, אז אני עובר ל-D ומוציא 0. מה הדבר הזה? מה המעגל עושה? אז אני יודע שעדיין אולי קצת קשה לראות את זה, אבל כשנשתפשף בזה אז יהיה יותר קל לראות. שימו לב שכתלות במה שנכנס אני או מסתובב באותו מצב או עובר הלאה. אז הרעיון של המעגל הזה הוא נסתכל, כשאני רוצה לפנח אותו, מתי אני מקבל 1, כן? כי זה די נדיר שמקבלים פה 1. מקבלים פה 1 רק מהמצב C, וכשנכנס 1 ל-X. ואיך אני מגיע ל-C הזה? אני מגיע ל-C הזה, אם ורק אם התחלנו ב-A, מישהו הכניס לי 0, 1, 0, עכשיו אני ב-C, כן, 0, 1, 0, ברגע שיש לי 0, 1, 0, אני מגיע ל-C, ואז אם יש לי 1, עוד 1 בסוף, אז אני קופץ ל-A. זאת אומרת, המעגל הזה מממש איזשהו חיישן שמזהה את סט הכניסות 0, 1, 0, 1. ברגע שמישהו מכניס 0, 1, 0, 1, זהו, הוצאתי 1. עכשיו, בכל מקרה אחר, זה לא יקרה. בכל מקרה אחר אני לא אגיע ל-C והוציא 1. מה קורה אם נגיד מישהו יעשה 0, 1, ועכשיו עוד 1, זהו, הרסתי את הסט, אז אני חוזר ל-A. ומישהו עושה 0, ואז עוד פעם 0. למה אני עכשיו נשאר ב-B? כי יכול להיות שמישהו יכניס 0, 0, ואז 1, 0, 1, כן? אם יש לי 0, 0, 1, 0, 1, זה עדיין יהיה בסדר. פשוט יש כאן עוד 0, אבל אני עדיין אזהה את ה-0, 1, 0, 1. בסדר? אז המעגל הזה, מה שהוא עושה, הוא מזהה את 0, 1, 0, 1. אם אני מכניס מחרוזת מאוד ארוכה, במידה ויש בה את הביטוי 0, 1, 0, 1 בפנים, לא משנה אם הוא עטוף בדברים אחרים לפני או אחרי, אני אקבל 1 במוצא, ברגע שהדבר הזה יסתיים להיכנס למערכת. וזה מה שהמעגל הזה עושה. אז זהו, בזה סיימנו את הניתוח. לא, כמו שעשינו כמו שאמרתי בעל פה, ניתן לראות גם כשהמעגל יזהה את הקלט 0101, כשהוא מגיע אחרי קלט כלשהו, זה עדיין יתקיים, כן? בדיוק כמו שראינו, אנחנו צריכים לעבור מ-A ל-B, מ-B ל-D, מ-D ל-C, שזה ה-010, ואז אם יש לי עוד 1, אז אני קופץ ל-A ומוציא 1, אם אין לי עוד 1, אז אני עובר למקום אחר. בסדר? אוקיי. יופי. אז זהו, היה קצת עמוס, אבל
פעם ראשונה ניתחנו מכונת מצבים סופית, שזה מעגל עם זיכרון. בחלק הבא אנחנו נראה איך אנחנו מתכננים מעגל כזה. מישהו אומר לנו, יש איזשהו צורך, אתה צריך לתכנן איזשהו מעבד שישלוט על רמזורים בצומת, כשעוברים ככה מכוניות תחליף את הרמזור, כשמגיע הולך רגל תעצור, דברים כאלה, איך אנחנו מתכננים מעגל כזה, מתחילים עם כל הדיאגרמה של המצבים, או תיאור מילולי, כן? עושים את כל השלבים הפוך, ובסוף מגיעים לציור של הדגלגים והשרים הלוגיים. אז עד הפעם הבאה, תודה רבה ולהתראות.